נבוכדנצר הרשע שיחריב בית המקדש, בא עד ירושלים ושם אותו במצור, אין נושא ואין בה. ושאלו העם ככה בצער, אין אוכל, אין כלום, לא יכולים להביא בחוץ שום דבר, למעט במצור. סבלו, לחמו אותו וסבלו עד שנה הבאה, תשעה באב, אז לא יכלו כבר לסבול, אנשים מתים ברעב. אז נפתחו השערים, נכנסו חיילי נבוכדנצר הרשע, כולם רשעים, טבחו נער וזקן. התחלה פורענות, הייתה עשרה בטבת. לכן עשרה בטבת יום קשה. אנחנו מצמים בכל שנה ושנה בעשרה בטבת. זה יום ששם נבוכדנצר במצור. עבונתנו אותו אלה. אנחנו נחתמים בימים הם שיראו את הצרות האלה לעם ישראל על פי הנביא. צום הרביעי, צום החמישי, צום השביעי, שם העשירי. כל זה על פי הנביא. לכן כל ישראל צמים ביום עשרה בטבת. אף אחד לא יפרוץ גדר. פרץ גדר, חס ושלום. כל מי שלא משתתף בסער הציבור לא זוכה לראות מנחמה ציבור. כל המנחמות שיש לנו משתתף. אמרו אנוכי בסערה, בשבוע בסערה, בסער, כתוכלו לשמח אותו. שמחו ירושלים, גילו ובא כל אוהביה, שישו אותה משוש, כל המתאבלים עליה. לכן לא יפרוש אדם מהציבור, יתענו ביום עשרה בטבת. כל הבוכה על חומת ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. שנאמר, שמחו את ירושלים, תגידו בה כל אוהביה, שישו אותה משוש, כל המתאבלים עליה, כל המתאבלים על ירושלים. יום בכי, יום נעקה, יום מספד, לא